זה בדיוק מה שאני אוהב ביוטיוב, ואחד מכם פשוט התקן אותי שליד המקום שצילמתי בו את הסרטון על הצוללת יש טנק. ואם אני כבר עושה סקירה על צוללת, למה שאני לא אעשה סקירה על טנק? מדובר בטנק שרמן ממלחמת העולם השנייה, טנק מאוד מאוד מפורסם. אנחנו ניסע ביחד לכפר הזה, שם נמצא הטנק. בגדול יש סיפור מאחורי זה, בן אדם שגר שם החליט לרכוש את הטנק הזה, טנק הזה עולה בערך מיליון דולר, והוא פשוט שם אותו בחצר כדי שכולם יוכלו להסתכל עליו או להצטלם איתו או מה שזה לא יהיה. אז אני מקווה שאני אוכל גם לשים לכם את המיקום המדויק של הטנק בתיאור של הסרטון, כדי שאם אתם תהיו בהולנד תוכלו גם לבקר בו, אבל בכל מקרה אנחנו עכשיו ביחד נוסעים לשם ומבקרים את הטנק הזה. מצאתי את המקום חניה הכי טוב בהולנד. טנק שרמן, אם אתם מסתובבים בצפון הולנד, תעברו פה בעיירה שאני שם לכם את המיקום שלה בתיאור של הסרטון פה למטה. יש פה מישהו שלמעשה מחזיק אחד מ-50 אלף, פחות או יותר 50 אלף טנקים מסוג שרמן שנוצרו אי פעם. הטנק הזה נלחם במלחמת העולם השנייה ויש לו היסטוריה מאוד מאוד רצינית. אם שיחקתם כל משחק וידאו אי פעם שכלל את מלחמת העולם השנייה, הטנק הזה היה שם. ופה ספציפית אפשר לראות באמת את השרמן M4A1, טנק ש... הגודל שלו אגב הוא לא גדול, יש לו את התותח שאפשר לראות פה, שזה תותח של 75 מילימטר. ומעבר לזה, ממש למעלה, היה לנו מקלע, שאם ראיתם בית הנייר, זה המקלע שהם ביקשו בבית הנייר, הוא היה יושב על החלק העליון של הטנק. אפשר פה לראות טנק ביחסית מצב שמור וטוב, אפשר לראות גם את הפלדה פה, את הזחלים, את הגומי שמגן עליהם. אז מי שאוהב לראות את הדברים שהוא ראה במשחקי וידאו וכאלו, יש פה משהו באמת באמת מעניין. אגב, הטנק עצמו, סתם שתדעו, אם אתם הייתם ממלאים לו טנק דלק, הייתם יכולים לנסוע משהו כמו 250 קילומטר, והמהירות שלו לא הייתה גדולה ממה שיש לכם היום בקורקינט. מדובר על מהירות של בין 35 קמ"ש ל-50 קמ"ש לכל היותר. אז היו בזה 5 אנשים, הם ישבו בפנים, היה לנו את המפקד, היה לנו נהג, עוזר נהג, תותח וטען, כולם היו יושבים בדבר הזה. מדובר באחד הטנקים תכלס הכי טובים שהיו במלחמת העולם השנייה, לפחות בשנת 1942, והאמריקאים באמת בנו ממנו בכמויות. לייצר טנק הזה עולה, עלה אז משהו כמו מיליון דולר, אז אתם יכולים להבין שאחד מספרים ועלויות לכלי צבאי זה זול, והיו המון כאלו, פשוט המון כאלו. הטנק היחידי שנוצר בכמויות יותר גדולות מטנק השרמן שאתם רואים פה, זה הטנק T-34 של הרוסים, שהוא למעשה הגיע ל-65 אלף יחידות בזמן מלחמת העולם השנייה. אבל השרמן, אני אוהב אותו יותר, וכמעט בכל משחק טנקים ששיחקתי, כולל World of Tanks, אני בוחר בו. אז אני מקווה שנהנתם רגע מהסקירה הקטנה הזאת על טנק. אני חושב שזה בהחלט מעניין להגיע לאירופה ולראות את כל הדברים שאתם רואים בסרטים ובמשחקי וידאו, וזה בהחלט אחד מהם. אז אם אתם פה באזור ככה, נסעתם צפונית לאמסטרדם, תבואו לבקר את השרמן הזה ותגידו לו שאני מתגעגע אליו. זה כנראה הגבינה הכי גדולה בעולם. אוקיי, זה פלסטיק, סתם פלסטיק, עבדו עליי, אני רעב. טוב, אז את היום הזה אנחנו מתחילים בוולנדאם, הולנד, קרוב לאמסטרדם, ויש פה די הרבה דברים מעניינים אם אתם ככה מטיילים לצפון הולנד. קודם כל יש פה ופל בלגי מעולה, זה הדבר הראשון שאתם צריכים להתחיל איתו את היום שלכם, אולי ארוחת בוקר או משהו בסגנון הזה, זה בדיוק מה שאני עשיתי. אם אתם כבר הולכים על הוואפל בלגי, קחו אותו עם הכי הרבה תוספות, הם מפגיזים פה בתוספות, שוקולד לבן, שוקולד רגיל, נוטלה, מה שאתם רוצים. מעבר לזה, יש פה כמובן את כל המנות שאתם רגילים לראות בהולנד, שזה דגים טריים. ואם אתם הולכים על דגים טריים, תתחילו מההרינג ולחמניה עם מלפפון חמוץ ובצל. זה טעים בצורה בלתי רגילה. תכינו בצד כמה יורוים בודדים להרינג ומשהו כמו 5 יורו לוואפל בלגי. ואם אתם מגיעים לוולנדאם, אז תלכו לראות את הטיילת שנראית ככה, ופה למעשה אתם תוכלו לראות את כל המקומות שאני מדבר עליהם.
יש גם קצת פסלים, ויש פה מקומות ללכת לאכול, אבל בשורה התחתונה תפנו לפה איזה שעה וחצי, ומפה אני ממשיך לבלות את השאר היום שלי באמסטרדם, שמצפה לי בערב איזושהי אטרקציה שנקראת Tomorrowland, שזה מסיבה מפגרת לגמרי. אז בואו נתחיל את היום הנוסף שלנו פה בהולנד, ושיהיה לנו בהצלחה. אוקיי, מצאתי את החוף ים היחיד בוולנדם. זהו, מתחיל פה, נגמר פה, וקר פה בטירוף. אז אם אתם מגיעים לפה באוקטובר, אל תביאו בגד ים. לא צריך, הם לא הביאו, אתם לא תביאו, ואני לא הבאתי. אוקיי, הדבר הזה היה חריף, אני לא הייתי בנפאל עדיין, אבל זו הפעם הראשונה שאכלתי אוכל נפאלי. זה נראה כמו אוכל סיני, בנודלס והכל, האוף היה טעים, אבל הנודלס היה פשוט כאילו מישהו שפך עליו כוס של פלפל חריף. עכשיו, בינינו זה היה טעים, אני רק מקווה שאני אשרוד את הכמה שעות הקרובות, כי זה מסוג המנות האלה שאתה מרגיש אותן, וגם זה לא יצא זול בכלל, זה היה ארוחה של 15.5 יורו, אני חושב שהמקום הזה מוגדר, אגב, מי שלא מכיר בגוגל, אפשר לסנן לפי מקומות זולים. המקום הזה מוגדר מקום זול. הוא גם מוגדר במקום השישי במסעדה הכי טובה באמסטרדם, שזה מה שהביא אותי אליה מלכתחילה, אבל כנראה שזה לא היה הרעיון הכי נכון. בכל מקרה, מפה אני ממשיך את היום המטורף הזה של רגע להכיר את אמסטרדם, ואני אף לא הייתי לבד באמסטרדם, אני חייב להודות, אני פעם ראשונה עושה את זה. זה מרגיש נחמד, העיר עצמה היא הרבה פחות אימתנית ומסיבית ממה שדמיינתי אותה. אז בקטע הזה אני חייב להגיד שאני די מתרשם לטובה, ומפה אני ממשיך לעבר המלון שאני אשן בו הלילה. טוב, אני פה עם שפי, האיש והאגדה, ואנחנו פה באיזה מלון שפי? אתה לא זוכר. אמסטל זיכט משהו, זיכט משהו, לא יודע. זיץ, אבל תראו איזה מיטות יש פה. הולנדים, גרמנים, אתה מבין? שפי, אם אני ואתה מביאים ילד, הוא יכול ללכת לישון פה, זה בטוח. מה אתה אומר על הנוף? ספות, עניינים? טלוויזיות יש? טלוויזיה לא ראים לי בינתיים, אבל יש לנו נוף לחצר האחורית פה. יש טלוויזיה בסוף. יש טלוויזיה. בוא נראה את המקלחות פה. הקטע הכי מצחיק זה שאנחנו אשכרה נמצאים בקומת הלובי, אז אם אנחנו יוצאים החוצה, זה ליטרלי הפקיד קבלה. איך מדליקים פה טאו, שף? רגע. הנה, הדלקנו. הנה, בבקשה. מישהו בא אלינו? נלם להם. זהו, אז פה זה הלובי, אחסוך מכם את העניין הזה. אופה, מעברר, עניינים. אחלה, סך הכל חדר יפה. שפי, אני חייב להגיד שאני אוהב את הטעם שלך. היית צביקה רק בשבילך, ידעתי שאתה בא, הזמנתי את הכי טוב. יש. יאללה, אנחנו מתארגנים, ומפה יוצאים לטומורלנד. וואו! We'll be right back.